שלום לכם, צופים יקרים. אנחנו השבוע פרשת וישלח, והנושא שלנו הוא שירת המלאך. המפגש המוזר הזה של יעקב כל הלילה עם איש שפתאום הופיע ונאבק איתו. מה הפרשה המוזרה הזאת? אומרת הגמרא במסכת חולין דף צדיק א' עמוד ב', מפענחת את הסיפור. ויאמר שלחני, כך אומר המלאך ליעקב, כי עלה השחר. ויאמר לא אשלחך כי אם ברכתני. אז מה אם עלה השחר? אומרת הגמרא, אמר ליעקב, וכי גנב אתה, רוקוב יוסטוס, שודד אתה, שאתה מפחד, מתיירא מן השחר? אמר לו, לא, מלאך אני. ומיום שנבראתי לא הגיע זמני לומר שירה, עד עכשיו. ממשיכה הגמרא ואומרת, זה מסייע לרב חננאל בשם רב, שאמר, שלוש כיתות של מלאכי השרת אומרות שירה בכל יום. אחת אומרת קדוש, ואחת אומרת קדוש קדוש, ואחת אומרת קדוש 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 השם צבאות. כך אחרי התיקון של הגמרא. כל החבילה הזו, כל ה... האמירות האלה מעוררות שאלות רבות. אם אתה מלאך, ומיום שנבראת לא הגיע זמנך לומר שירה עד עכשיו, אז מה אתה יורד למטה ערב לפני כן, ומתקוטט עם יעקב אבינו, ורב איתו, ותוקף אותו, עד עלות השחר? זה מה שמלאך צריך לעשות לפני שהוא אומר שירה, הוא לא צריך להכין את עצמו בשמיים? ומה זה השירה הזו? סתם לשיר? מה תיתן לשירה? ועוד רב חננאל בשם רב אומר, שלוש כיתות של מלאכי השרת אומרות שירה בכל יום. שלוש כיתות, כת אחת אומרת קדוש, כת שנייה אומרת קדוש קדוש, כת שישית אומרת קדוש קדוש קדוש. אני לא מבין. הכת הראשונה לא יכולה לומר קדוש וקדוש קדוש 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 קדוש. צריך להתחלק לשלוש כיתות של מלאכי השרת. מדוע הכת השנייה לא יכולה לומר מה שהכת הראשונה אומרת? בסך הכל אומרים מילה אחת, או שתי מילים, אותו דבר חוזרים על עצמם, כל זה לא מובן. כדי להבין את כל זה, צריך להיכנס להגדרות חדשות. שירה, פירושו של דבר, דיווח על ביצוע השליחות. יש כל אדם, כל חייו יש לו שליחות, כשהוא מסיים את חייו, הוא שר את שירת חייו בעצם. הוא מספר את סיפור חייו. כל מלאך הוא שליח. הוא נשלח, הוא צריך לדווח על ביצוע שליחותו. זוהי שירתו של המלאך, זה סיפור חייו, זה סיפור שליחותו, סיפור בריאתו, לשם המטרה הזאת. אז מה הייתה השליחות של המלאך שעליה הוא צריך לדווח בעלות השחר? לריב עם יעקב? זו שליחות? אז נחזור אל דברי רב חננאל בשם רב, על שלוש כיתות של מלאכי השרת. תרגום יונתן מתרגם את הפסוק הזה כך, קדיש בשמי מרומה, אילאה בית שכינתה, קדוש הוא קדוש למעלה, במקום שכינתו השמיים, וקדיש על ערער עובד גבורתה, קדוש על הארץ מעשה ידיו, וקדיש לעלם לעלמי עלמיה, לאורך זמן, לנצח. כך מתרגם התרגום, ואנחנו רואים את זה כל יום, בהובה לציון, קדושת הובה לציון. על פי זה אנחנו נבין. הקדוש הראשון, אומרים את זה, המלאכים שהם נשלחים מאת הקדוש ברוך הוא לפעול בארץ. אין מושג כזה שהמלאך לא יבצע את שליחותו. בדיוק כמו שבחלל החיצון אין שום משהו שיעצור את החללית, לא כן בארץ, אין שום התנגדות, אין אוויר, וכך גם בעולם הרוחני, אין שום התנגדות לשליחות המלאך. לכן הוא אומר קדוש פעם אחת, כלומר הוא בא לבצע ושר לפני הקדוש ברוך הוא ומקדש ומרומם אותו. הכת השנייה של המלאכים, אלו הם עם ישראל, גם הם נקראים מלאכים.
מלאכיו, גיבורי כוח, עושה דברו. כי אנחנו שליחים של הקדוש ברוך הוא בעולם, וכל שליח הוא מלאך. השליחות שלנו יותר קשה מזו של המלאכים, מפני שיש התנגדות של יצר רע, התנגדות החומר. לכן התורה מקפידה ואומרת, והתקדישתם והייתם קדושים. כלומר, לא מספיק לעשות פעולה פעם אחת להתקדש. צריך לשמור על הרמה, ולהמשיך להשקיע ולהשקיע ולהשקיע, כי כל זמן יש התנגדות, בדיוק כמו שבמציאות שאין חלל. אז כל תנועה בסופו של דבר נעצרת בגלל התנגדות כוח האוויר. אז אם כן, כאן צריך פעמיים קדוש, כלומר, מהלך כפול, והתקדישתם והייתם קדושים. כלומר, לעשות את הפעולה הזאת של ההתקדשות וגם לשמור עליה כל הזמן, להפעיל כוחות כדי לשמור. זו הכת השנייה, זה עם ישראל. מי זאת הכת השלישית? ובכן, יש לנו פסוק, באיוב, ועוד יחד כוח בבוקר, ויריעו כל בני אלוהים. הם מריעים. שרים. ומי הם בני האלוהים? זה בתחילת ספר איוב. ויבואו בני האלוהים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. השטן הוא המלאך שתפקידו להטעות בני אדם. אז יש לו את התגדות שלו, את הגדודים שלו, שהם המלאכים שנקראים בני האלוהים. מה תפקידם של המלאכים האלה? להטעות בני אדם? זה תפקיד? התשובה היא, התפקיד שלהם הוא בדיוק כמו אותם חיידקים שתוקפים את הילד במחלות ילדות, ותפקידם לחזק את הגוף, לעורר אותו, כדי שייצור תגובה חיסונית. חיסון נגד המחלות האלה, מחלות ילדות, כמו צהבת, כמו חצבת, כמו אדמת, כל המחלות הילדות האלה. כלומר, לסייע לאדם בדרך הפוכה. כלומר, לתקוף אותו, ואז לעורר אצלו את כוח ההתנגדות, כוח החיסון שהקדוש ברוך הוא נטע בנו, לחזק אותו. זה היה המלאך שנשלח ליעקב אבינו. יעקב אבינו, קראו לו בשם יעקב. יעקב פירושו עקב, אוחז בעקב עשיו. זאת אומרת, לא נלחם ישירות, חזיתית, אלא בצורה עקיפה, לעקוב, לעקוף, כלומר בתחבולות. הוא לא יכול להילחם ישר. לכן הוא לקח את הבכורה, לא בצורה ישרה שאומר לו, אתה מבזה את הבכורה, אלא דרך נזיד עדשים שמכר לו את הברכה, באמצעות תחבולה, צריך להתחפש לעשיו, הוא לא יכול לבוא מולו ולהגיד, אני לוקח את הברכות. מול לבן הוא לא יכול לעמוד להתמודד, הוא צריך את המקל לבנה לך ולוז והרמון, ולשים אותם בשיקתות המים. והנה המלאך כאן נשלח כדי לחזק אותו לעמוד מול עשיו. פנים אל פנים. איך הוא מחזק אותו? על זה שהוא נאבק בו. אבל המאבק מוליד ביעקב כוחות חדשים. הכוחות החדשים האלה הם שיעמדו ליעקב אבינו כאשר יילחם מול עשיו. ולכן הוא קורא לו בשם חדש, לא יעקב יאמר את שמך כי עם ישראל, כי שרית הם אלוהים עם אנשים ותוכל. וזו כת המלאכים שאומרת קדוש, קדוש, קדוש. בראשו של דבר מהלך מסובך לא פעמיים אלא רק בפעם השלישית. לכן זה לאורך זמן, לעלם ולעלמי עלמיה. כי לפעמים אדם נופל והוא קם, אז הוא מתחזק. ואז בעצם כוחות החיסון מתעוררים בו, ואז המלאך אומר שירה. המלאך הזה שישלח יעקב אבינו, כאשר יעקב התחזק ועמד מולו, ולא נפל, אז המלאך ביצע את שליחותו. זה מה שאמר ליעקב אבינו, הגיע הזמני לומר שירה. כי זו שירתו של המלאך הזה, וזה סיפור של המלאך. שבת שלום לכם, ולהשתמע.